אהלן חבר'ה, ברוכים הבאים לסרטון ההדרכה השני של מנדלה ספורטס. והיום אני הולך ללמד אתכם איך מסובבים את המנדלה. שיטת המקרה נקראת על שם התנועה האופיינית למקרה. כדי ליישם את השיטה, עליך לסובב את ידך בתנועת המקרה כלפי חוץ לכיוון ימין בצורה מזכירה החלפת נורה. בשיטת הקחתם, על המורה למסור לתלמיד את המנדלה הלוך ושוב ככל הנדרש עד שהתלמיד מצליח לסובב את המנדלה בעצמו. הרגשת סיפוק שאין כמותה. יישארו איתנו לסרטוני לימוד בסיסיים, תרגילים חדשים ועוד הרבה הפתעות. מקווים שנהנתם ונתראה בפעם הבאה.